דוקטור עוואד אבו פריח מאל-עראקיב רהט. אני דוקטור לכימיה, ראש המחלקה לביוטכנולוגיה במכללת ספיר. אני פעיל חברתי, גם עמותת אל-עראקיב. אני נשוי, 9 ילדים. ב-95, כשסיימתי דוקטורט, הייתי צריך לעבוד בחברת תרופות, ואז הייתי צריך אינטרנט, חשמל, מים. קניתי אדמה ברהט ובניתי בית ברהט, כי לא היו מקבלים אותי לעבודה אם לא היה לי את הפסיליטיז שצריך כדי להיות עובד בתוך חברת תרופות. אל-עראקיב זה האדמה שלנו במקור, וזה החיים שלנו באל-עראקיב. יש בית קברות באל-עראקיב, סבא שלי קבור באל-עראקיב, סבתא שלי, סבתות שלי, וגם אח שלי, וגם אבא שלי, סבא שלי, כל המשפחה שלי באמת קבורים באל-עראקיב. אני גם אמרתי לכולם, גם לא חשוב איפה אני אלך לעולמי, איפה אני אמות, אני רוצה שיחזירו את הגופה שלי לאל-עראקיב, יקבורו אותי באל-עראקיב, איפה שם, ליד אבא שלי וליד האדמות המקוריות שלנו. בהתנתקות מעזה, הייתי ראש מחלקה, והיו שני סטודנטים שלי שהתנתקו מעזה, באו וסיפרו לי על הסיפור של הריסת הבית שלהם, ואני לא אשכח את זה בחיים שלי. אמרו לי, היום אנחנו מרגישים מה שאתם מרגישים בתוך היישוב שלכם באל-עראקיב, שהרסו את אל-עראקיב, איך חייתם, ואנחנו עכשיו מרגישים איך אנחנו חיינו. אני מאוד עזרתי להם, אפילו, אתה יודע, לפנים מסורת הדין, לקבל עוד מבחן ועוד מבחן ועוד עזרה. הם סיימו את התואר שלהם בכבוד, שלחו לי מכתבי תודה, ואני חושב שהם אמרו את זה, אם לא אתה היית ראש המחלקה שלנו, אנחנו לא היינו מצליחים לסיים את התואר שלנו ולעבוד בכבוד, כי אתה ידעת מה אנחנו מרגישים, כי אתה עברת את זה על בשרך.